ירשמו חינם לערוץ שלי, לחצו גם על תמונת הפעמון ובכל פעם תקבלו מתכון. מטבח בקלי קלות ליקרביץ, ערוץ היחידי המקורי מציג תבשיל של עוף עם תפוחי אדמה, גרגירי חומוס, פטריות ותבלינים, תבשיל מהיר בסיר אחד שבקלי קלות גם אתם יכולים להכין. אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מלא מתכונים טעימים ופנקים והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון הדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליקרביץ, והיום אני רוצה להכין עוף עם בצל, תפוחי אדמה ופטריות בסיר אחד, מתכון טעים, מהיר, בריא וקל להכנה. אז יש לי כאן כארבע בצלים, אני אחתוך אותם לרצועות, אפשר דקות, אפשר טיפה יותר עבות, אבל תקצרו אותם. אז ככה אני אמשיך עם כל הבצלים שלנו. בינתיים אתם יכולים להכין כארבע תפוחי אדמה כלופים, לא מבושלים, חתוכים ככה לקוביות גסות. 4-5 תפוחי אדמה, לפי הצורך שלכם. אוקיי? אז מיד אנחנו נמשיך. עכשיו מחממים סיר רחב, רצוי, מי שאין לו סיר רגיל. אני שמה בפנים שמן זית. 1-2-3 כפות בערך, ואת הבצל, אני אתגן את הבצל עד שהוא יותר רך, אפשר טיפה צבע, לא חייב, צבע זהוב בהיר, לא חייב. אז כמה דקות מדי פעם להרבב שתהיה לנו השכמה אחידה, ומיד אנחנו נמשיך. לאחר כמה דקות אני מוסיפה קופסה אחת של פטריות חתוכות מסוננות, זה 230 גרם מסונן. אם אתם רוצים טריות, בבקשה. עכשיו אני אוסיף עוף, קריים. לפני שאני אוסיף את הקריים, אני מוסיפה קורקום מעט, כחצי כפית בערך, לצבע וטעם ובריאות. עכשיו אני מוסיפה קריים, אני מפנה כאן, או שוקיים. הפוך אני שמה. אפשר להוציא קצת את השומן אם אתם רוצים. ואפשר או שוקיים או קריים, אפשר גם כנפיים אם אתם רוצים. שלוש ארבע יחידות של קריים, תלוי איזה סיר יש לכם וכמה מנות אתם רוצים. אז לעוד כמה דקות עד שמקבל בצד התחתון העוף מקבל צבע, ואנחנו מיד נמשיך. בינתיים אני הופכת לצד השני. בזהירות ככה. ואני אתן לזה עוד כמה דקות מהצד הזה גם. ותכף נמשיך. בינתיים אני מכינה תפוחי אדמה מקולפים, הם לא מבושלים. ואני אחתוך אותם כך לקוביות גסות. אפשר לחצי.
אז בין 4-5 תפוחי אדמה, אפילו אפשר יותר גדולים, לשיקולכם. אז אני אסיים עם תפוחי אדמה ותכף נמשיך. עכשיו אני אוסיף את תפוחי אדמה, לאחר בערך כ-10 דקות זה כבר כך במחבת. אני מוסיפה גם חומוס שלם, אפשר גם שהועית מבושלת, זה חומוס מסונן, 300 גרם בערך. פלפל שחור מעט. מלח. אני אלך כאן על ככפית שטוחה. תמיד אפשר להוסיף עוד. בערך חצי כוס של מי ברז. אני אתן לזה בישול איטי, אוקיי? בישול איטי בסיר מכוסה. ואז מה קורה? כל העדים ככה מבשלים את כל העוף ותפוחי אדמה, אפילו אם הוספנו רק מעט של מים. אז להנמיך את האש לאש יותר קטנה, להנמיך. אתם רואים? לאש יותר קטנה. אז אני מכסה עם מכסה, ואני אתן לזה כך בישול כשעה, שעה ורבע, על אש קטנה, ואז הכל מתבשל עם העדים. אוקיי? אז לא לפחד להגיד, לא שפת הרבה מים, וזה לא יתבשל. מפני שיש עדים מבפנים והכל סגור, ואז העדים מבשלים בקיצור הכל. אז אחר כך אני אצלם לכם איך זה יצא, ותראו איזה ארוחה שלמה בסיר אחד, מאוד קלה להכנה, ראיתם? ובריאה. ואנחנו נתראה כמובן בסרטון הבא. אז תודה רבה למי שהיה איתי בסרטון. אני ליהי קרביץ ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. אז איזה כיף, איזה טעים. ככה משהו מאוד קל. תודה רבה ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג חם בסיר, תבשיל של עוף עם גרגירי חומוס, תפוחי אדמה, פטריות ותבלינים, תבשיל מהיר, הכנה בסיר אחד, ויש לכם מנה נפלאה ומפנקת לכל המשפחה, וגם כמובן בריאה. אני ליהי קרביץ מהמטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ופנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו בתיאבון. Thank you.